שלום לכם צופים יקרים, היום אני כאן עם מקליט מקצועי ואנחנו נשחק לפי כמו שאתם רואים הרוצח הקרח. בואו נתחיל. אנחנו בשלב קשה מאוד, אנחנו רק כאן עם מכות עם הידיים. זה כבר שלב ממש אחרון, מרוב שזה קשה. טוב, תודה שצפיתם בנו, אנחנו נמשיך לעלות סרטונים, וכל מי ש... מי שרואה את הסרטון, לשלוחים ולשלוח הודעה, כל סרטון 10 שקל, מה זה לא. לכן, תודה צופים. ביי!